שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם. יש לנו אירוע הערב בתוך הלימודים שלנו. אירוע כדי ללמד אותנו משהו כלפי מי הוא המשיח. למדנו, כתוב בכמה מקומות בכתבי הקודש, שמשיח צדקנו שהוא בנו של אלוהים. ועכשיו יש הוכחה לכך בפרק שלנו. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו. בגדול, אנחנו נלמד מפרק י"ז בספר בשם מתתיהו. פרק י"ז בספר מתתיהו. אבל לפני שאנחנו נתחיל את הפרק הזה, אני רוצה לחזור לכמה דקות על הפסוק האחרון בפרק הקודם, פרק ט"ז. למה? יש פסוק קצת קשה להבין את זה. ורק אם הכוונה הנכונה כלפי הקטע שלנו הערב, אפשר להבין את כוונתו של משיח כאשר שהוא אמר את המשפט הזה. תסתכלו לפרק הקודם, פרק ט"ז ופסוק כ"ח. ישוע שהוא דיבר והוא אמר כאן, אמן אומר אני לכם. יש מן העומדים פה שלא יתאמו מוות עד כי יראו את בן האדם בא במחותו. זאת אומרת שהוא המלך. זה מה שהוא רוצה ללמד אותנו. ואנשים שעמדו איתו בזמן הזה כמובן התלמידים. לכן הוא אמר באופן מפורש שיש אנשים בתוך התלמידים שלו שהם יראו את אירוע כדי ללמד אותם שהוא המלך, מלך המשיח. עכשיו אנחנו נלמד על האירוע הזה. מפרק י"ז, פרק הבא ופסוק א', כתוב כאן, לאחר שישה ימים, זאת אומרת, אחרי שישה ימים, וצריך להבין משהו, במקום אחר, בברית החדשה, כתוב בשמונה ימים. ויש אלה שהם רוצים להגיד, יש משהו לא מסודר. למה כתוב במקום אחד שישה ימים, ובמקום אחר שמונה ימים? אבל לא כתוב כך. כתוב כאן, אחרי שישה ימים. שמונה ימים אחרי שישה ימים. לכן הסיבה לכך לשני הנוסחות הללו זה בגלל כאן אנחנו רוצים להדגיש את המספר שש. שש אנחנו מדברים על חסדו של השם. המספר שמונה בעצם אנחנו מדברים על משהו חדש, מלכות השם, זמן של הגאולה. לכן רק על ידי חסדו של השם, משהו חדש שהוא יבוא. מה הדבר החדש? אנחנו מדברים על מלכות השמיים. מלכות השמיים שהיא תבוא רק בגלל חסד השם. לכן כאן בקטע שלנו יש דגש על חסד. במקום אחר, בנוסח אחר, יש לנו שמונה ימים. אותו סיפור, אבל יש דגש, יש לקח שונה. לא בניגוד, אבל משהו בנוסף. כל עניין של המספרים שונים. עכשיו, שוב, פסוק הראשון. לאחר שישה ימים, לקח ישוע את כיפה ואת יעקב ואת יוחנן אחיו. לכן הוא לקח שלושה תלמידים שלו. כיפה, גם קוראים לו שמעון, ויעקב והאח שלו יוחנן.
למה דווקא שלושה אנשים? יש אנשים שהם מלמדים, שלוש אנשים אנחנו מדברים על עדים. רק בתנאי שיש שניים או שלוש, או אפילו יותר, אבל לפחות שניים. אבל אם יש שלוש יותר טוב, עכשיו כל זה שלושה אנשים כדי ללמד אותנו. האירוע הזה יש עדות. הנה מצב אמיתי. לכן כתוב כאן, לאחר שישה ימים לקח ישוע את קיפה ואת יעקב ואת יוחנן אחיו. הוא העלה אותם להר גבוה לבדם. אנחנו לא יודעים איזה הר. יש אנשים שהם רוצים להגיד הר תבור, יכול להיות. יש עוד אנשים שהם אמרו יותר קרוב לרמת הגולן. המקום לא כתוב כאן, לא מוזכר. לכן השם של המקום זה לא חשוב לנו. רק בהר גדול. הר, לפי הנביאים, אנחנו מדברים על עניין קשור לסמכות או ממשלה. לכן ישוע בא כאן כדי להראות לנו הממשלה שלו, המחות שלו, והוא המלך. וכל זה עוד מעט, בעזרת השם, יהיה ברור לנו. פסוק ב' והשתנה לעיניהם, פניו זהרו כשמש, ובגדיו הלבינו כאור. לכן שינוי לפי העיניים שלהם. פתאום הפנים שלו שונים, וגם הבגדים. ורואים את זה באופן על-טבעי. למה? כתוב, פניו זהרו כשמש, ובגדיו הלבינו כאור. פסוק שלוש. לפתע נראו עליהם משה ואליהו. למה דווקא שני אנשים הללו? יש אנשים שהם מלמדים, משה, אנחנו מדברים על תורת משה רבנו. ויש עוד אנשים, אליהו הנביאים. לכן משה ואליהו תורה ונביאים. במילים אחרות, אנחנו מדברים על דבר השם התנ"ך. לכן כאן אליהו ומשה שהם היו במקום הזה כדי ללמד אותנו אם מישהו באמת מבין טוב המסר, המסר העיקרי מהתורה וגם כן מהנביאים, אפשר להגיע למסקנה הזאת שמשיח שהוא בנו של אלוהים והשם שהוא יביא מלכות, מלכות שלו בתוך העולם הזה על ידי משיח צדקנו, על ידי האיש הזה, ישוע מנצרת. עכשיו עוד פעם, פסוק ג' לפתע נראו עליהם משה ואליהו, כשהם מדברים איתו, פסוק הבא, פסוק ד' הגיב קיפה ואמר אל ישוע, אדוני, טוב שאנחנו כאן, אם תרצה, אעשה פה שלוש סוכות, לך אחת, למשה אחת, ולאליהו אחת. לכן, מה הבעיה עם כל זה? הוא רצה לתת כבוד לישוע. אותו כבוד כמו משה וגם אליהו. זה לא טוב, מדוע? ישוע הוא לא ברמה של משה ואליהו, הוא בנו של אלוהים. לכן מעל הכל, לא באותה רמה, אבל אלוהים ממש איתנו. זאת היא הסיבה בגללה יש לנו את השם, עמנואל, שמשיח שהוא אלוהים איתנו. ורואים את זה בעוד כמה דקות. באופן ברור ביותר. עכשיו עוד פעם, פסוק דלת. הגיב קיפה ואמר אל ישוע, אדוני, טוב שאנחנו כאן, אם תרצה, אעשה פה שלוש סוכות, לך אחת, למשה אחת, ולאליהו אחת.
עודו מדבר וענן בהיר שחק עליהם. והנה קול אומר מתוך הענן. לפעמים אנחנו רואים הענן, אנחנו מדברים על באופן גלוי אלוהים. וזה בדיוק המצב שלנו. אלוהים שהוא בא כדי, והנה הנקודה, שהוא בא כדי להעיד על העניין הזה. לברר אם באמת ישוע באותה רמה כמו אליהו ומשה רבנו, לא בכך. מאוד חשוב שאנחנו נשמע וגם נבין מה שהשם, הקדוש ברוך הוא, אמר לעניין הזה. עכשיו פסוק ה', חצי השני. כתוב יותר מוקדם, עודו מדבר וענן בהיר שחק עליהם. והנה קול אומר מתוך הענן. קול שומעי, קולו של הקדוש ברוך הוא. אלוהים ממש, שהוא עומד לדבר. ומה שהוא אמר, כתוב בסוף הפסוק, זה בני אהובי אשר חפצתי בו, אליו תשמעון. ותשימו לב לסוף הפסוק. קודם כל, אלוהים אמר באופן פומבי שכולם שם, יעקב ויוחנן ושמעון קפה, כולם שמעו את קולו של השם, שהוא דיבר לגבי ישוע, שהוא בנו אהובי. ממש פשוט להבין את זה. זה בני אהובי אשר חפצתי בו. אבל בסוף הפסוק, משהו מאוד מאוד משמעותי. הביטוי, אליו תשמעון. המילים הללו גם מופיעות בעוד מקום. תסתכלו בבקשה לתורת משה, ספר דברים בבקשה, ספר דברים ופרק, פרק ט"ו. כאן, מקום מפורסם, ידוע לכולנו, יש לנו פסוק, פסוק בקשר למשיח צדקנו, וגם אפשר להגיד נבואה. כתוב כאן בפרק, פרק י"ח ופסוק ט"ו, ספר דברים, פרק י"ח ופסוק ט"ו. כתוב, נביא מקרבך, מאחיך, כמוני. כמוני, כמו משה רבנו. למה כמו משה רבנו? מי משה? שהוא הגואל הראשון. שהוא הביא את העם, עמו של אלוקים, מעבדות, כדי להיכנס בדרך לארץ מובטחת. אבל הגואל השני, משמע משיח צדקנו, שהוא יוציא אותנו מעולם הזה. גם יש סוג של עבדות בעולם הזה, בגלל מוות והחטא. הוא בא כדי להוציא אותנו, לא מארץ מצרים, אבל מעולם הזה, ולהכניס אותנו, איפה? במלכות השמיים. אבל החידוש, קודם כל, משיח, פעם שנייה שהוא יבוא לעולם הזה, הוא יביא איתו המלכות, כדי להקים אותה פה בעולם הזה, והבירה עיר הקודש ירושלים. וזאת תהיה את המציאות לאלף שנה. לאחר מכן שלב בית, זאת אומרת, מלכות השם במצב סופי. ואנחנו קוראים למלכות הזאת ירושלים החדשה. אבל כאן רואים עוד פעם, פסוק שלנו, פרק י"ח, ספר דברים, ופסוק ט"ו. נביא מקרבך, מאחיך, כמוני, יקים לך השם אלוהיך. ולמה יקים?
שהוא יקום מהמתים, תחייתו של ישוע. אבל כתוב בסוף הפסוק, בלי כמו שסוף פסוק שלנו, בקטע שאנחנו למדנו ממנו ממתתיהו, כתוב כאן, אליו תשמעון, אותו דבר. והביטוי הזה, אליו תשמעון, אנחנו מדברים על רמז, למי? כאן באופן בולט ביותר, משיח. לכן כאן לומדים משהו, הנביא זה משיח, כולם מסכימים בזה, ממה שנכתב בספר דברים, בתורת משה. אבל כאן, כתוב כאן, אשר חפצתי בו בישוע, בנו של אלוהים, וכתוב לכל אחת ואחת מאיתנו, חובה אליו תשמעון. אם מישהו רוצה להיכנס לגאולה הסופית, משמע מלכות השמיים. עכשיו פסוק הבא, פסוק ו'. כשומעם זאת נפלו התלמידים על פניהם, ופחדו על עד מאוד, מאוד. לכן רואים כאן פחד ממש. למה? הם הגיעו למסקנה לרגע שבאמת מיהו בנו של אלוהים, זה המשיח. ואנחנו למדנו לפני שבוע שכיפה, המנהיג שלהם, הוא חשב לפני שבוע מותר לדבר עם ישוע באופן לא מכובד. זאת אומרת, לא להסכים איתו. מישהו, ומאוד חשוב שאנחנו נבין את זה, מישהו שלא מסכים עם ישוע, האיש הזה הוא לא בסדר. זה עניין של חוצפה וגם עונש אליו, מישהו. עם המחשבה אפשר לא לקבל אותו, לסרב לו. זה חטא ממש. בגלל מה שהם חשבו שישוע, שהוא היה באותה רמה כמו אליהו ומשה, כתוב לאחר מכן, פחד נפל עליהם. עכשיו פסוק ז'. ישוע ניגש, נגע בהם ואמר, קומו ואל תפחדו. הם נשאו עיניהם ולא ראו איש זולתי ישוע לבדו. מה קרה למשה רבנו וגם לאליהו הנביא? פשוט הם הלכו. כל זה חזון, אבל גם אירוע ממש, כדי לעזור לנו להבין מי ישוע מנצרת. עכשיו פסוק ט'. כשירדו מן ההר, ציווה עליהם ישוע, אל תספרו את המראה לאיש, עד אשר יקום בן האדם מן המתים. עוד פעם, בדיוק כמו שהיה רמז בספר דברים, פרק י"ח ופסוק ט"ו על תחייתו של ישוע ממתים, גם כן פה. הנה איך שאפשר לפרש מה שמשה רבנו כתב במקום הזה, שהשם שהוא יקים אותו, יקים, כוונתו, מהמתים. בדיוק כמו שכתוב כאן, שישוע אמר, אחרי שהם ירדו מן ההר, הוא אמר, אסור לספר לאנשים על המראה הזה עד אשר יקום בן האדם מן המתים. פסוק י'. שאלוהו התלמידים, מדוע זה אומרים הסופרים כי אליהו צריך לבוא תחייה? ואנחנו יודעים, כתוב באופן מפורש בנבואתו של מלאכי שאליהו, שהוא יבוא לפני משיח. זה נכון, אליהו שהוא יבוא לפני משיח צדקנו. אבל צריך להבין את זה נכון. כתוב כאן בפסוק הבא, פסוק י"א, תשובה.
השיב ישוע ואמר, אליהו אומנם יבוא וישיב את הכל. ישיב את הכל זה גם סיטוט מנבואה הזאת, ממלאכי הנביא. הוא אמר אותו דבר, אבל צריך להבין משהו. קודם כל, הסיטוט מהנביא הזה, זה על ביאת המשיח, אבל פעם שנייה. זאת אומרת, בסוף אחרית הימים. ואין ספק אליהו הנביא שהוא יבוא לפני זה. כתוב באופן מפורש. אבל מה לגבי פעם ראשונה שישוע משיח צדקנו, שהוא ירד מהשמיים לפני 2,000 שנה, כדי למסור את נפשו כפדות, הפדות שלנו, התשלום לגבי כל החטאים שלנו, ההבנות שלנו וכו' וכו'. והוא יסביר את זה עכשיו לנו. פסוק י"ב. אבל אומר אני לכם שאליהו כבר בא, ולא הכירו הוא, אלא עשו בו כרצונם. כך גם בן האדם עתיד לסבול מידם. יש שני דברים שאנחנו צריכים להבין מזה. שוב, ישוע, זה לא פעם ראשונה, אבל כמה פעמים שהוא אמר עוד מעט, בדרך אגב, שהם יגיעו לעיר הקודש ירושלים, לפסח. פסח, אנחנו צריכים להבין שני דברים לגבי פסח. קודם כל, פסח, גאולה. אבל בפסח יש עניין של מוות. למדנו את זה מספר שמות. יש לכל משפחה בחירה. אפשר לשמור את הפסח במצרים, הפסח הראשון, לשמור את זה עם דמו של שה. אבל דמו של השה, השה חייב למות. הוא הקורבן הפסח. אם לא, יש עדיין מוות. לא לשה, מישהו לא שמר את ההוראות, אבל יש עדיין מוות. מוות שהוא יבוא לכל בית ובית. יהודי ולא יהודי. יש ברירה. אפשר לשמור את החוק, המצווה, ולעשות קורבן הפסח, מוות. אם לא, מלאך המוות, שהוא יגיע לבית הזה, שלא שמר את הפסח. ומוות בא למי? הבחור. גם של ילד וגם של בהימות. מאוד חשוב שאנחנו רואים את זה. פסח, מה צריך להיכנס למחשבות שלנו? מוות. וישוע, שהוא יעלה בזמן הזה, עוד מעט, הוא יעלה לעיר הקודש ירושלים, דווקא לפסח, עם איזו מטרה? כדי למות. לכן הוא דיבר על זה עכשיו, פסוק י"ב. אבל אומר אני לכם, שאליהו כבר בא. אנחנו נדבר על הכוונה שלו בעוד רגע. אליהו כבר בא, ולא הכירו הוא, אלא עשו בו כרצונם. מה זה? כרצונם להרוג אותו. לפני חודש אנחנו למדנו שהמנהיג הוא שם אותו בבית כלא. במסיבה הוא נהרג. מישהו צדיק ממש. ישוע לימד לא מישהו יותר גדול מיוחנן המטביל. ולמה אני אומר יוחנן המטביל? עוד מעט ואנחנו נגיע לזה. אבל זאת היא הכוונה שלו. איפה שכתוב, עשו בו כרצונם. אך גם בן האדם, זה משיח, הוא דיבר על עצמו. כך גם בן האדם עתיד לסבול מידם. גם שהוא אומר, זה גם עניין של נבואה, הוא מתנבא שגם שהוא ימות.
אבל גם כתוב אחרי שלושה ימים, ביום השלישי שהוא יקום מהמתים, בדיוק כמו שהנבואה אמרה מספר דברים שאנחנו למדנו הערב. ופסוק אחרון שלנו, פסוק י"ג, אז הבינו התלמידים כי על יוחנן המטביל דיבר אליהו. ולמה יוחנן המטביל? גם ישוע לימד משהו. הוא לימד שיוחנן המטביל, שהוא בא ברוחו של אליהו הנביא. זאת אומרת, עם אותה משיכה, וגם עם אותו תפקיד, להכין את העם, ולא רק העם, העולם, אבל יש דגש על עם ישראל, להכין את העם למשיח צדקנו. ישוע, שהוא התכוון פעם ראשונה ברוחו של אליהו, יוחנן המטביל, שהוא עשה כך, אבל זה לא מבטל את העובדה שגם בסוף העולם הזה, סוף אחרית הימים, לפני ביאת המשיח פעם שנייה, מי יבוא? בדיוק כמו שכתוב בנבואתו של מלאכי, מי יבוא? אליהו הנביא. והוא יעשה דברים טובים כדי להביא לעם לתשובה, שהם יבינו את מה קורה, ולהיות מוכנים למתי? בסוף העולם הזה, מיד לפני השמיים, השמיים נפתחו, וגם על העננים משיח שהוא יחזור. וכתוב שעם ישראל, שהעם יראה אותו. ומה שהעם יעשה? במצב עצוב, אבל שהם יגיעו למסקנה. הוא המשיח, מי? ישוע מנצרת. שהם לא קיבלו אותו פעם ראשונה, אבל פעם שנייה, באופן גדול, עם ישראל יגיע לאמונה בו. שהם יראו האמת שהוא בנו של אלוהים, והוא יבוא כדי להושיע את העם שלו עם אהבה, והוא יצפק להם חסד, חסד ממש, ועל ידי חסד השם אפשר לקבל את הגאולה. הגאולה אישית, זאת אומרת סליחה מכל החטאים, וגם הגאולה הסופית, זאת אומרת הזכות כדי להיכנס למלכות השמיים, לקבל את הניצחון, לא על ידי המעשים שלנו, אבל על ידי המעשה שלו, שהוא המושיע שלנו. נגמר הזמן שלי, עד ההרצאה הבאה, תודה רבה לכם, שלום שלום.